אמא, הסרטון הבא מכיל מידע חשוב אודות התפתחות תינוקך. האם ידעת שמסת העצם של התינוק גדלה ב-300% בשנה הראשונה לחייו? לכן זה מאוד חשוב שהתינוק שלך יקבל את כל רכיבי התזונה החיוניים להתפתחות עצמותיו, למשל סידן, כבר מהיום הראשון. הנה הסבר קצר. הגוף של תינוקך צריך לספוג סידן כדי שהעצמות יוכלו לגדול ולהתפתח. כמעט כל תרכובות המזון לתינוקות מכילות שמן דקל, שעלול לפגוע בספיגת הסידן. ממחקרים עולה שתרכובת מזון לתינוקות ללא שמן דקל מסייעת בספיגת סידן טובה יותר ובבניית עצמות חזקות יותר. יתרה מכך, תרכובת מזון לתינוקות ללא שמן דקל הוכחה כמסייעת לעיכול קל. היציאות של התינוק רכות וסדירות יותר, וכאבי הבטן פוחתים משמעותית. אז אמא, אל תשכחי לוודא שתרכובת המזון של תינוקך אינה מכילה שמן דקל. רוצה לדעת עוד? לחצי כאן.